למה יותר גרוע מפה? טוב לישון היום לא נראה לי. וואלה, כל המרפסת שלהם ערוכה, שם במשקל מרפסת. לא באת לסדנה שלי. לא, א' אני טבעונית, היה טבעוני. לא, אני אותו יום הבעל שם טוב, יושב, יש לנו מישהו שם? תונה? לעזוב את המקום, להתרחק, לא לעמוד. למה? מה הבעיה? יש פה... חברים אחורה בבקשה. תנו לנו לנהל את הזירה. עדיין, איך? לא רוסית, אבל אחורה. אחורה. אחורה.